אנחנו ממצפה רמון ורמת נגב. אני מיד מרדכי. אני שרית מערד. אורן ברונשטיין, ניצוקים. אנחנו מחאת העוטף. תלילה מקיבוץ רעים. קריית גת. קיבוץ גבולות. מהיישוב הבדואי חורה. במוצאי שבת כל מחאות הדרום נפגשים בבאר שבע בעצרת ענקית. גם אנחנו מאילת, אילות והערבה נהיה שם. גם אני אהיה בהפגנת הענק של איחוד מחאות הדרום. גם אני אהיה שם. הציבור הדמוקרטי ליברלי בדרום יתעורר. בואו גם. חובתנו להגיע בהמוננו. אין דבר יותר חשוב מהאחדות שלנו. יום שבת. איחוד מחאות הדרום. משכן למנות הבמה בבאר שבע. בשעה 8. גם אני אהיה 8 בערב. באר שבע. מוצאי שבת. נפגש שם. ואל תשכחו התמים.